להגיד רצונך, זה לא יכול להיות רע, אז אתה לא מפחד. יש לך רצון, יש לך העדפה של טוב ורע, יש לך פחד שלא תרגיש רע. זה כל הסיפור. היא מפחדת כי היא לא רוצה להרגיש רע, פירושו אני רוצה שיהיה ככה ולא אחרת. זה החוקים. או שאת משתחררת מהרצון הזה, או שאת מפחדת ממנו. זהו. או שאת מוצאת הדרך גם להיות בשחרור ממנו וגם להזדהות איתו. אין פטנט אחר. זהו. אם יש, אותי זה לא מעניין כי זה לא אכפת לי. ספרי, זה לא, הוא אולי ישמח. זה הכל. מה את הבנת? את הבנת? מה הבנת? ש... זה לא משנה כאילו איך היא תקרא לזה, אם כאילו זה אין שכל או השכל כאילו היא צריכה לנקוט בצד אחד. צריכה להחליט מה היא רוצה מעצמה. זכותה להגיד, אני בוחרת לא להחליט מה אני רוצה לעצמי. אז אם אני לא בוחרת מה אני רוצה מעצמי, אז גם אין שום שאלה. אני אומרת, אני לא אכפת לי. לא משנה. מה שהמציאות רוצה, המציאות רוצה שאני אפחד, אפחד. המציאות רוצה שאני ארצה, ארצה, רוצה שאני... אז גם אין שאלה. כי אם אתה באמת מתמסר למציאות, ואתה אומר מה שיהיה יהיה, אז אני מפחד, אז מה קרה? תפחד. מה בעיה? לא, אני לא רוצה, אני רוצה שלא אפחד. אז אתה לא רוצה את המציאות, אז תחליט מה אתה רוצה. שנייה, אבל... כן יש דרך, כאילו... משתחלים עם פחדים, כן יש דבר כזה. למה יש פחדים? כי יש רצונות, לא? נכון. לא, יש דרך, נכון, לבטל את הרצונות. נכון, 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 דוגמה, סתם, בן אדם שיש לו נגיד איזושהי פוביה, נגיד נחשים וזה, אז עושים להם תרגיל כזה, אני יודע, מגישים אותם, כאילו, כדי שם שעה, שעתיים שעות עם נחש, כאילו, עד שיעבור לו, כאילו, כן, חשיפה. כן, יש דרך כאילו לעשות את זה, אני חושב לא... קודם כל, אם יש דרך שעובדת, אז תתחיל עם מישהו שהדרך שלו עובדת, למה באת פה? הנה, שמעת, את אפילו את יודעת שהדרך הזאת עובדת. נכון. אני אומר לך שהדרך הזאת לא עובדת, אני מתחייב לך 100% שהיא לא עובדת. נו מה? אלא לא עובדת. יש הדרך כאילו של הקרבה לזה, תקשיב. לגובה או לפחד של נגד עכבר או נגד דבר או נגד גובה. רגע, תעצור, רגע, תעצור. לא משנה מה, תעצור שנייה. רגע, תעצור. כשאתה מדבר, רק תעצור, תדבר בשם עצמך, לא בשם הפסיכולוגיה עכשיו. לא, בשמי, בשמי, כן, בשמי. לא, אבל תדבר מעצמך, לא מהתיאוריה. הרי אתה מפחד ממשהו, כשאתה מפחד ממשהו ספציפי, ספציפי, כלומר, אני מפחד מגובה, אני מפחד מנחש. יש משהו שאתה מפחד ממנו? שנייה, אתה מפחד ממשהו? כן, אני מפחד מגובה פעמים, ואני עובד בגובה. נו, אז הנה, הוא מפחד מגובה, והוא יום יום עובד בגובה, והוא משתחל מהפחד בגובה. אבל תקשיב לי, אבל אני אסביר לך. פחד... למרות שהוא לא מפחד מהגובה, הוא מפחד משהו, הוא מפחד מלהיפצע. אם היית פצוע, יש משהו שנקרא בגוף מערכת, שנקרא, שאומרים לך לעוררות. אתה יכול לפרש את זה פחד או שמחה, זה לא משנה. עכשיו, כשאני עובד, מנגנון הפחד, זה מנגנון הישרדותי, וזה דבר מצוין שיש אותו. אם לא יהיה לך אותו, אתה לא תשרוד. אז מה יקרה? אז מה תפחד יותר? אז תמות. או שתקבע או שזה. עכשיו, יש הבדל. כמו שהמישהו, רגע, רגע, זה כמו שהמישהו בפייסבוק שכתב, תראו, אנשים, מאוד חם בחוץ, יש בעלי חיים בחוץ שצמאים. תנו להם מים שלא ימותו בצמא. תרחמו עליהם שלא ימותו בצמא. ואז מה יקרה? אתה תרחם עליהם. ואז גם למחרת הם יצרכו עוד פעם מים. יכול להיות שאם לא הייתם נותן להם מים, היו מתים בצמא. אז שתחררו, זהו. אתה אומר, לא, מה אני ארחם? מה, יסבול קצת? בוא ניתן לסבול עוד 20 שנה. בוא ניתן לו מים. אני מסביר לכם, היה עכשיו אחד, אתם יודעים מה אני מדבר, היה גם בפייסבוק, שם סטטוס. כן. תראו, עכשיו מאוד חם, תרחמו גם על החתולים. עכשיו, אם זה היה בטבע, הרואה אמת בצמא ולא מתלונן. אבל אתה אומר, מה, הוא לא מתלונן, אני אתלונן בשבילו. אני יודע מישהו, אני אתן לו מים. אז יגיד תודה רבה על המים, אז למחרת לסבול לך. זה מה שדיברתי, זה הדבר. אתה לא מנדל, לא קשור. הבנתי את הרעיון. כי באים לפחד, אני לא אשרוד. אני לא אשרוד, אז מה הבעיה? אל תשרוד. פחד, בסדר, אבל זה מנגנון, מה שאתה רוצה. עכשיו... אז אין לך בחירה. שנייה, לא. עכשיו אני אומר לך עוד פעם, זה שאני מפחד. עכשיו, שאלה איזה, יש כמה דרגות של פחדים. יש פחד שאני מפחד, ואני עדיין עושה. ויש פחד שהוא משתלט עליך, ואתה משתתק. חרדות. שנייה, לא, אז יש פחדים קטנים שאתה יכול להתגבר. מה אתה מציע לבעיה של לעזור? מה אתה מציע? אני לא יודע איזה פחד יש לה. לא משנה, יש לה פחד שלא מתחיל להתגבר. יש פחד שהוא חרדה ממוות. זה לא דרך לטפל. אבל אם תגידי, יש לה פחד מנחש, או פחד מגובה, אז היא נחשפת לאט לאט. זה לא עובד. זה טיפול בצורה. זה, תקשיב, זה הדבר היחידי היחידי... גם אם יהיה פה כל הפסיכולוגים. שנייה. כל המטופלים של ספרת, אני אגיד שזה לא עובד.
לא קשור לפסיכולוגיה, עוד הפעם, זה הדבר הכי מוכרח במחקרים אמפירי, שזה עוזר. המחקרים במחקרים שלך. בסדר, שאומרים. במחקרים שלי זה לא עובד. בסדר, עכשיו שנייה. אני אראה לך. אבל אני לא הבנתי למה אתה אומר רצון, בגלל עכשיו יש לי רצון שיהיה פה חם. מה, אני מפחד שיהיה חם? לא, פתאום. אתה אמרת רצון, כל רצון... זאת השאלה שלך, תעצור, נגיע אליך, חכה. נדבר על זה תכף. נדבר על זה תכף. תכף, אני לא רוצה לקפוץ מנושא לנושא. פחד שיהיה פה קרה. לא, לא, רגע, אני לא רוצה לקפוץ. בוא נסביר. לגבי... עם חשיפה לזה. למה זה לא עובד? למה? קודם כל, כי גם אם עכשיו יחשפו אותך לזה 1,000 פעם, מישהו יכול להתחייב לך שזה לא יחזור לך מחר? אז חשפת אותי לזה 1,000 פעם. שרק אני מפחד, ברגע אני מפחד עוד פעם, ודבר נוסף, לא הרבה אנשים... עכשיו, נגמר אם עכשיו אני הולך לזרום. ודבר נוסף, תקשיב שנייה, ודבר נוסף, היה בן אדם שלא פחד להיכשל. לא היה לו פחד מפני קהל. בכלל לא היה לו פחד מלכתחילה. לא היה לו שום פחד. נכון. ואז מה קרה? ואז חשפו אותו לפחד. מה עשו? שחרו, מה אתה מפחד? אתה מפחד להיכשל? בוא מראש נעשה לו בכלל מתקן. בוא נעשה כמה פעמים, שמו אותו על הבמה, ירקו עליו וזה וזה, אמרו הרי, ונעשה שהוא יבין שזה לא גרוע. ואז בגלל שעשו לו את החשיפה, עכשיו הוא פחד עוד יותר. זה שמגדילים לך את החשיפה, זה שאני אקרב אותך לאש, זה לא אומר שלא תשרף, זה אומר שיכול להיות עכשיו שפחד עוד יותר, ויהיה לך טראומה יותר גדולה מזה שחשפו אותך. בגלל זה, אבל עוד הפעם, אתה לא זורק אותו ללהבות. זה לא תמיד עובד, ידידי, זה לא עובד. זה לא עובד, זה לאחוז עובד יותר מכל דבר אחר. זה עובד, זה תלוי בדבר אחד, בסופו של דבר זה תלוי בדבר אחד. כשחושפים אותך לדבר שמפחיד אותך, אז השכל שלך מבין שאתה לא אמור לפחד מזה, ורק אם השכל שלך דומיננטי, אבל זה תלוי בדוח, ואם השכל שלך לא יפחיד, ואם השכל שלך יפחד יותר, ואם יש לך פחד כל כך מודחק, שאתה תהיה בטראומה מזה שרצו לפתור לך לטראומה. נכון, זה בטראומה עוד יותר, עכשיו הסיוטים, יש לך את החשיפה. אם אתה פחד בגובה, לא אומרים לך בוא תקפוץ בנג'י. בסוף, מי שמחליט אם תפחד או לא, זה לפי הרצון שלך. אם אתה לא רוצה שזה יקרה, אתה תפחד. אם אתה רוצה... זה אותו דבר, כי אתה אומר מהשכל, נכון? אז בסדר, לא כולם יכולים לקבל להגיד, אני אעשות כאילו סוויץ' ולהגיד, מעכשיו בשכל אני לא מפחד. אנשים ש... יותר כאילו, צריכים לראות את זה במציאות, לחפות את זה. בן אדם מפחד שלא יפטרו אותו, מה אתה מציע לו לעשות? בן אדם מפחד שלא יפטרו אותו, מה אתה מציע לו לעשות? לפטר את עצמו 10 פעמים ולראות שזה לא מפחיד? אני אמרתי לך מראש, מה? יש פתרון. הפתרון אומר, שאם יפטרו אותו 10 פעמים, הוא עוד יותר מפחד מפיטורים. השאלה מה יש לו כאילו מפחד? אני לא... לא תמיד חשיפה פותרת את הבעיה. כאילו ילדים, וכן יפטרו אותי, אז כן זה יפריע לי, היום זה לא מפריע לי. יש הרבה סיבות. יש הרבה... בוא נמשיך עם הסיפור שלך. במה? לא, זה עובד הפוך, לא צריך את עושה טיפול. כל הפחדים שלך זה בגלל חשיפה. הרי נולדת מלכתחילה בכלל בלי שום פחדים. והחשיפה יצרה לך בכלל את הפחדים. לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה. לא, אני חושב שאתה... על כל אחד שמחשיפה הפסיק לפחד, אני אביא לך 3 שמחשיפה התחילו לפחד. זה, יש את ההיפוך, אבל אני אומר את ההיפוך. רגע, עכשיו תסבירי מה את שאלת בעצם, אז מה את שואלת? רגע, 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 מה קרה? אנחנו הסברנו פה חוקיות, ואת אומרת, אבל יש פתרון, נכון? זה מה שניסית לומר. לא, היה אחת ההצעות, אני אפילו, אני זוכרת שאמרתי שאני נגיד, אני אסתכל ממש, כאילו, לשטן בעיניים, לתוך הפחד, ויש לו כבר... לא, זה אם תסתכלי על השטן עד הסוף. לא, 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 אני מסכים איתך, תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. חשיפה לפחד פותרת את הפחד ב-100%, אבל בתנאי שאת הולכת איתו עד הסוף. על הדבר שמפחיד אותך. מה מפחיד אותי? נו, נגיד, שוב, אתה מסתכלת על מלא בי. לא, לא צריך לה, זה לא יעזור לך, כי את לא יכולה ללכת עד הסוף עם הפחד. אז מה זה ללכת? תסביר לי מה זה ללכת עד הסוף. לך זה לא יעזור ללכת עד הסוף. אני מסביר לך למה זה לא יעזור ללכת עד הסוף. כי השיחה התחילה שאמרת, הלכתי עד הסוף, וראיתי כבר שזה לא מפחיד. את התחלת מזה. אמרת, הלכתי עד הסוף, ראיתי שזה לא מפחיד. אצלך הבעיה היא אחרת, שאין סינכרון בין מה שאת מבינה למה שאת מרגישה. זה לא הבעיה ללכת עד הסוף. ללכת עד הסוף כבר פתרנו את הבעיה, לקחנו את הפעיה. מה? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אצלך, את לא צריכה שאני אסביר לך ללכת עד הסוף, כי את כבר בהתחלה אמרת, לקחתי את העצה, הלכתי עד הסוף, וראיתי שזה לא מפחיד, נכון? עכשיו את צריכה ללכת עד הסוף, לחבר את הרגש לשכל, או להסתנכרן, ליצור את המה. את מבינה? השכל, תקשיבי, את פחדת, לקחת את השכל, הלכת עם השכל, יצאת, עד הסוף לא מפחדת.
מה קרה? הרגש נשאר מפחד. עכשיו את צריכה ללכת עד הסוף, את כולך להביא לשם. זה הכוונה. שאני, מה אני מסביר לך? זה נקרא ללכת עד הסוף. השכל שלי מבין שאין בעיה, אם אני, אז מה צריך? שאני כולי אבין שאין בעיה, שאני כולי יהיה באחדות. שביום יום, ביום יום, כל פעם שיש לך קונפליקט בין השכל לבין הרגש, את חייבת למצוא לזה פתרון. דעתנו, בואי נעשה הפוך. השכל והרגש הם שני הידידים הכי גדולים בעולם, הם בטור תסתכסכו. הפוך. אוקיי, עכשיו את, אסור לך להקשיב לשכל ואסור לך להקשיב לרגש. את חייבת להחליט, או שאני לא מקשיבה לאף אחד מהם, או שאני עושה ביניהם שלום. זהו. איך עושים ביניהם שלום? את צריכה להביא, אני אסביר לך, את צריכה להביא את שניהם, והוא אומר שסיבכתי פה, אז מה? רגע, אז מה אם סיבכתי פה? נכון, סיבכתי פה. כן, כן, שום בעיה. לא רק שסיבכתי פה. אני מסתכל, אני עוד מסבך פה. אני מסתכל על עצמי, אם דומה, יש לי פחד, ואני שומע אותך, עוד יותר טוב. אני מתחיל לסבב עם עצמי. עוד יותר טוב. אבל לא יותר כמו שתגיד, זה פחד, כן זה פחד, מה זה פחד, מה הוא עושה לך, מה המהות של הפחד, בסוף אמרת שאתה לך. מה אתה מרגיש בפחד הזה? אבל אתה עכשיו מספר לנו סיפורים, ולפני כמה שניות אמרת שעוד יש לך פחדים, נכון? ברור, נו, אז מה? נו, אז למה השיטות שלך לא עובדות על עצמך? אז מה אכפת לי שאני מפחד? רגע, אני לא דובר? אז אין לך מה שאתה מפחד? אה, אין לי בעיה, זה שם. ראית מה הוא אומר, מה אתה מפחד? שנייה, לא, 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 לא. למה אתה לא רוצה לדבר? רק אני מפחד בשביל. שנייה, לא, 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 תקשיב, תקשיב. לא, וזה כאילו רוצים, יש פחדים ויש אהבה ויש עזרה. לא, אני מפחד לדבר. אתה כאילו לדבר. אני מוכן לפחד לא לדבר, הייתה עכשיו לא לדבר. זה לא נכון? עכשיו תקשיבי. עכשיו אני מקשיב. עכשיו תקשיב. כן. יש, סתם תכף דוגמה, ואתה יכול לקבל כאב של אהבה, ואתה יכול לדבוע, כאילו לא ללכת לעבודה ולהיכנס לדיכאון ולישון 16 שעות ביום, כי זה משתלט עליך. עכשיו יש פחדים, אז אני מפחד, לא קרה כלום. אבל יש פחדים שאתה כולך, זה משתלט עליך. שזה משתלט עליך, זה לא אני. כמו כאב בשינה. בדיוק. עכשיו, אם זה משתלט עליי, אז אני עוד הפעם. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה רוצה שאני אביא אותך? אני לא רוצה להבין אותך. לא, שנייה, ברצינות. לא, בוא נסגור את הנושא הזה, תקשיב. אתה רוצה להבין את עצמך, אולי חלקית. יפה. תנסה לגרום לי לעזור לך להבין אותך. אני לא רוצה להבין אותך. לא מעניין אותי תיאוריות, לא מעניין שום דבר. מבחינתי אני טועה והכל, בסדר? לא מעניין אותי בשום דבר. לא אכפת לי שאפילו מבחינתי יהיה פה פיל, אני אומר אין פיל. לא אכפת לי מה. לא מעניין אותי, אל תנסה להוכיח לי את האמת, אני לא מעניין אותי מה האמת. איך את האמת? אני אומר לך אצלי זה עובד. זה לא מעניין אותי, מה אכפת לי אצלך זה עובד? אתה צריך, לא, נכון, לא, אני מסביר רגע שנייה, אני רוצה להסביר את מקום הדיון. מקום הדיון אומר שאם יש לך שאלה שאתה רוצה שאני אתן לך צוהר למחשבה, אני אתן לך. תאורת לא מעניין אותי, מה אכפת לי? מבחינה, אני מתעלם מהכל, אני אומר זאת המציאות ואני רוצה להתעלם ממנה, ככה בא לי. זה הכל, לא אכפת לי למה. אני לא מעניין אותי מה התיאור אתה אומר לך. אני אמשיט את זה קצת יותר, בסדר? קיבלתי מכה ברגל, אני עדיין כאילו אמשיך ללכת. אבל אם יחתכו לי את הרגל, אני לא אצליח להמשיך ללכת. וזה כבר לא תלוי בי. זה כמו שהיא אומרת. בגדול. אני מנסה להסביר לך עוד פעם. תקשיב.